אקשן? באתי לענות על השאלות שהכי חיפשתם. על רונית אלקבץ בגוגל. גוגל. 60 שניות לקרקע בשבעה. גישדור למשל למדתי בשבעה. נתחיל. Alright. שאלה ראשונה. כן, מעניין. איפה רונית אלקבץ התחילה? איפה רונית התחילה? היא התחילה כדוגמנית. זה לא הצוגות אמיתיות. הדוגמניות היו מביאות את הבגדים מהבית, והיו הולכים ומופיעים בכל מיני בתי אבות וזה. מה היה הרעיון האחרון של רונית אלקבץ? אוי, אני זוכרת. גם אני זוכר. עודד בן עמי. יפה. התקשרה אליי ואמרה לי, את תשאלי מה קרה עכשיו בעודד בן עמי, קמתי ויצאתי. הגיעה לאולפן להתראיין על הסדרה החדשה שלה, והוא פשוט התחיל לשאול אותה שאלות על איבגי. ואז היא ממש התפוצצה. גדול. לא יודע את הנק. טק. נעלמה. יש לי את הרעיון הזה, אגב. אני רוצה שלימר תראה אותו, בשביל זה אני שומר אותו. רונית. מלכה. מהו השווי של רונית אלקבץ? מה זה? זה מה ששאלו. מה, אנחנו לא כותבים בגוגל, what's the net worth of Brad Pitt, כאילו? ברור, אנחנו רוצים לדעת, כאילו, זה חלק מהפן. פרייסלס. פרייסלס. כל פעם שאני מגיע למדינה אחרת, נכנס לגוגל, ואני כותב רונית אלקבץ, וזה כדי לראות את התמונות. בשבילנו זה כמו אלבום. עוד שאלה? האם רונית אלקבץ השתתפה בפלורנטין? לדעתי לא. לדעתי לא. תעשו גוגל פלורנטין, קבלו תשובה, למה כל אנחנו? כן. אפילו לא ידעתי שהיא השתתפה, פתאום אני רואה אותה ואת הילד זורר. כאילו, מתנשקות שם. נשיקה רצינית שעשתה מהפכה בארץ. בכלל, לראות גם את אבשלום פולק יוצא מהארון, וגם את אחותי מתנשקת עם הילד זורר, כאילו יותר שמח מזה לא יכולת לעשות אותי. איפה ההלוויה של רונית אלקבץ? רונית הייתה עונה... הלוויה, לא משנה. יודעים, לא יודעים. קריית שאול. אבל הטקס עצמו היה בסינמטק תל אביב. האולם הגדול היה מפוצץ באנשים, וכל הפואיה והרחבה בחוץ. יש לי צמרמורת. אחרי זה נסענו לבית של רונית, ואבנר דיבר על זה שרונית רצתה שנצחק, ואחד הדברים שפחות מוכר, שהיא הייתה אישה מאוד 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 מצחיקה. הם החליטו לקחת אותי למולייר במרוקאית. אני ישבתי ליד רונית, כל ההצגה ככה, היא מחזיקה אותי אנגז'ה, והיא אומרת לי, איפה הכסף שלי? מתרגמת לי את ההצגה בעברית באוזן. מה המשפט של רונית שהכי זכור לך? אלי, כשאני רעבה, אני לוקחת חתיכת לחם, אני שמה עליו קצת הריסה, מכניסה אותו לפה שלי וסותם את הפה שלי. יעני, אל תתעסק איתי. לא. מהי הטרילוגיה של רונית אלקבץ? והטרילוגיה היא... ולקחת לך אישה. 7. וגט המשפט של ויויאן אמסלם. פעם ראשונה שראיתי את המשפחה שלי על המסך, באמת. לא בהכחכה. הרבה אנשים שואלים, איך הצלחתם לעבוד ביחד, אח ואחות כאילו? זה בכלל לא הייתה שאלה אף פעם. חלמנו לעבוד ביחד, זה היה חלום. אז שהוא הגיע כבר, כנראה שגם ידענו שהוא לא יהיה כל כך ארוך, אז לא היה זמן לריב. אני שיחקתי. בגט אני שיחקתי. גם אצלנו משחקת את האישה האשכנזית, לא? מי זאת ויויאן אמסלם? זאת מסורבת גט שנלחמת על החופש שלה מול הרבנים, מול החברה בכלל. ויויאן אמסלם היא רונית ויעל ומרים ורמונד ומסעודה. היא כל אנשים יחד ואישה אחת שנמחקה, והיא הקול של כולנו. אחרי גט, הרבה נשים כתבו, יצרו קשר עם רונית. זה הוקרן גם בכנסת. הרב הראשי באותו זמן, הוא הקרין את גט בפני אולם מלא בדיינים. ואז אמרתי, מה יותר מעניין, לראות פעם ראשונה בחיים סרט, או פעם ראשונה לראות את הבית דין מנקודת מבט של אישה? רונית בחושיה ובתבונתה תמיד הביאה את עצמה באמת, וזה לא היה קל לאף אחד. היא לא שיחקה לפי החוקים. רונית פרצה את הדרך לכל כך הרבה נשים, ולכל כך הרבה שחקניות, ולכל כך הרבה יוצרות. היא פתחה לנו את הדלת, להיות מי שאנחנו. תמשיך. מי זאת ויויאן אלקבץ? ויויאן אלקבץ? נראה לי שהתבלבלתם. בטוח יש ויויאן אלקבץ בעצם, שחיה כאילו איפשהו. אוקיי. האם הסרט גט הוא ביוגרפי? לא. לא. אמא שלי הייתה סובלת מזה שכאילו מדביקים עליה את הסיפור של הטרילוגיה. אז אפילו נגיד שרוצים להזמין אותה לאיזה ארוחת ערב, אומרים לה, את יכולה להביא את אליהו. אבל מי זה אליהו? זה בעלך, לא? כמה אנחנו מקבלים בינתיים? האם רונית אלקבץ
זכתה באות לגיון הכבוד. ברור שהיא זכתה. התקשרה להם, אמרה לי, ממי, אנחנו עושים איזה משהו מהשגרירות הצרפתית, רוצים לתת לי איזה פרס. שבלייה דונר. ההכרה בצרפת הגיעה אחרי ולקחת לך אישה, דיברו על זה כמשהו בתולדות הקולנוע וכולי. היינו בטקס, היה שם דק כזה, ואני ורונית כל הזמן, העקבים שלנו נתקעו, כל הזמן החזקנו אחת את השנייה. מאז, אני יודעת, לא הולכים עם עקבים, עם סטילטו בדק. בכלל ירדתי מהעקבים, אבל זה... לא עושים שאלון עליי. יאללה. מי האחים של רונית אלקבץ? מה זה? שלומי. זה אני. חיבק. הם ביימו ביחד הטרילוגיה. מלא היו חושבים כל הזמן שהם זוג. יחיאל. עשיתי איתו פעם סדרה, פיקאפ. חוקר. גנטיקה. מדעי המוח. חקר החלבון. והוא חתיך למות. ואסי. איש הייטק. מאוד צבא על הסף, זה שהוא איש הייטק. זה לא עבר לנו חלק בגרון. מי בעלה של רונית אלקבץ? אבנר ישר. ישר אבנר. אני עבדתי עם רונית 14 שנה, ובמשך כל 14 שנה, כל הזמן כזה תהיתי מתי היא תתחתן. אמא שלה התקשרה אליה, בא לי שיפול עליי איזה ככה ערימה של כסף, לתת לזה ולזה ולזה. מה הסיכוי שזה יקרה? זה כמו שהסיכוי שרונית תתקשר אליי ותגיד לי שהיא מתחתנת. באותו רגע רונית התקשרה ואמרה שזה קורה. מיריה ממש תלפה. אתה זוכר את החתונה? החתונה הייתה בבית שלהם, מצומצמת, עם חברים מאוד קרובים, אחת המיוחדות שחוויתי בחיי. ובוא נמשיך. מה השם של הילדים של רונית אלקבץ? תעלי מהר. עומרי ושלימר. עומרי, שזה עומרי. חיי, ליבי, אהובי. שלימר זה בוסם שמאוד אהבה. יאללה. שלימר זה כל כך רונית. השאלה הזאת זורקת אותי לברית. אני זוכרת את אבנר, מסתכל עליה ואומר לה תודה. רונית, אם היא לא משחקת, היא לא קיימת. היא עצרה את הכל והתעסקה רק באימהות. כן. מדגדג. לא, זה חתיכת מדבקה. גוגל, כל זה. באיזה סרטים כיכבה רונית? וואי, המון. חתונה מאוחרת, יש לה גם פרס אופיר על זה. ביקור התזמורת. גם שם יש לה פרס על זה. שחור. גם על זה קיבלה פרס אופיר. ועוד ועוד. כל הגל החדש של הקולנוע הישראלי התחיל בזכות בימאים גדולים, ושחקנית אחת גדולה, רונית אלקבץ. לא הייתה שחקנית כמו רונית? לא נראה לי שתהיה. היא השאירה אחריה משהו, הגדול ועצום. רונית הייתה מאוד אמיצה. והיא שילמה על זה מחיר כל יום, כל הזמן. לי עוד קשה לדבר על רונית בלשון עבר, כי מבחינתי היא פה כאן ועכשיו, ותמיד תהיה. אני באמת רוצה להודות לך על מה שהיית, עבורי, עבורנו. ואני אוהבת אותך, מאמי שלי, ואני מתגעגעת אלייך כל יום מחדש. ואת פה, לנצח. אני אוהבת אותך.